נדורים, דף נון טז, דרשי פתחון בעזר השם, דילץ תבורט פונדם אלשת שורי מוסיב. מום גילרנט, אז ישמואל איש כפר ימי, אותווה גישתלת השיילה. הסידו, אז איך גביקסן, ווס אין זרוי קולה, אז אי בצולים, שומים. הון, האמן שאת גיעת, זה הבוצול פון שמיטה, אותה סיינגזת בשמיניס, הון סערויס גבוקסן פונדם נאי גידולים. תשיילה, סודי גידולים עוד עמדים פונדם מיקר, סייכת שמיטה דיקה. עוד דוס איזמוטר, ונאי בדוס איזמוטר, אידוס מאטי רכת דמיקר, ואס איזמר ודמיקר, ואותוס בוטל. איזלמייסה, או מגירת, אז דוינם צווי שיטס. רב ינאי, אירות גירת לגבי בוצל של טרומה, אז סיברת מוטר, אימות הסיינגיזית, ונסירוב וגידול לבלי קורי. פיצת שינו מגלונת רבי יוחנן טרמיינסן, זה לרנה לגבי אורלי, לגבי קיליים, אז די גידולים זה ננוסו. או מגירת, אופר די קשיר, אז דה ברייסה לגבי שמיטה, ועולות נשתית הקסי מוטר. און דריקר ותכת מוטר, אוב די גמורות גזוקט, אס שוויס איז אנדר ועל איסורו על ידי קרקע. איז למייסד ישאלף ונשפויל אישמול איקשוויש כפייה מאיז נפשת גבור. נאמרו מה שיילה צוסינו בשוויס צייר באנדר זכן. פרקצה די גמור לא יתרב ינאי, ועושה רטה כפעם בוצר של טרומה. איר אלט, אז אפילה אז איך איסורי מוסינישת על די קרקע, זו גמיר, עד יגידול זנה מוטר, וזנה מלא איך דמיקר וזנה סמטיר. פרק די גמור הצטרקה שאופן פונון זו משנה פלאפר קום דרן דיגנצי סוגיה. מוסיב רומה ברחומה. המן ג'וקט קוינום פיירויס או אילו אולי, גביסה פיירס או דקוינום הין על פי, או דקוינום הין לפי, איז עושר נשנור איזה עליין עורכת בחילופיין ובגידוליהם. אובי זיין, אז לא משוב גביסה פיירס, לא זוק למושל תאינים שאני אוכל קוינום, או לא שאני טויים, איז מותר בחילופיין ובגידוליהם. אובי אופיר טויזי מישנה לסאלס בדובו שזרוי קולה. אבול בדובו שאין זרוי קולה, איזניש כי חיליק ווסר הלוש נעזוק, תזנישנו די גידולי מזרסון רפילה, גידולי, גידולי, מסורים. פבוס, וזיווקס נאויס ונמיס, עשידו אינדם דר איקר וזיזוסר, זאת מאפלי די גידולי מזמוטרוס, נשמבעת לדם איקר, איזעקה שרף רבי ינאי. אומר רבי אבי, באמס די גידולי מזנה מוטר. פרקסטי בזייז על אל זי מוטר ונמבעת לדם איסר. לתרץ איז שיינה קוינומויס אויל ואי בוהם בית של הליו ונביל כנושו יזן זין קוינום אבל הוא כדובו שיש להם עתירי ואין בוטל ברוב הדובו שיש להם עתירי מה נשבוט להפילה באלף ממילא איז דגנץ אז איז אוסר ואז דוינה ממשו פונדמיקר איז אלס אוסר פרק די גימורי והרי טרומה די בוהם בית של הלו אוף טרומה ין זו סמכת מדי מויל כמנישל ורחת אמן ג'וקט עדי פיירס איז טרומה כן, אני שלבר בחוכם עובדי שי, עובדי אפרושו של גימח, דוחה פסח או דרך הרוטה, וסיבר צריק טבל, ונעמה אפרישי ברנאייס. ומפונדס וגמבייס מירס טרומה, איזו באת לברוב, רוב לאו דווקא, סמי צונג ברביעה, סיבר בוט לזאת המסדור אונדת מול הזיפין. איז למייסה ודרניז מאיר, עד יגמוד יקן פרנג לייחוף רבי ינאי, ועל רבי ינאי ראה תוך אוף טרומה. אז זוג את הבוצל של טרומה, פוסמטס האנגיזית וסירוב וגידול ולדיקורי, איזמותו, פבוס, טרומה איז דוח דובו שיש להם עתירים, לא דגמות פשטנם פושט, אם כן אינטפרין או איפה דגמות מלברינגן, אז איך הוא יפנים, פוס מי כן שאני שואל זין. או בדגמות פרקטפון המשנה ודי משנה ודגמות מלט מכיח זין, זאת מקלור עשי רצח, אין איפה מי כן יו שואל זין. פוס ידי משנה, זאת נן, שאו טרומו תמיו, אותו נכף תמיו על צנחידיש, אז אפילו טרומו תמיו עברת בוטל אינונדות מלזיפיל, שנופלו לפוחויס ממיו חולין, תרוקב. מבעל ציטומה, נשתוב עשו תומידם. גם פעקוין צויסן, דיגנץ תאוי וסקמנישט, ועשי זוך טרומו תמיו. אפילו פענקוין צוסניצן לעסוק כקמנישט, ודגמור עם פסוך עם זוג, כמו תמירה, עד קומן צעת הכל לצוססן. הקופון נבוש תאידו, עד אף כמס בן וייניגה וונדות, או למיו, ודוס זו שיר לביטל טרומה. תאלה, נסייסט אז אלס, מנם תאוי סנור אין סאון, נראה לאיבריקה איזמותו. איזט מנקלור, אז טרומה אפילו סידוב שיש להם עתירין, ועוד בוטל. זטמן, אז דוס מכן נישל ורן, מחט נשפה דובה שיש לה מתירין. סייסי שכדובה שיש לה מתירין, איזה איכת בה קוין, מפילה מכן נישל ורן, אוטוס נשכנה גדורף, ונדובה שיש לה מתירין. זוג דגמורה, אמרי, חד זוג, אין דרמסן דו, אפשרוס שי למחט אספה יש לה מתירין. דור אמרי, דוי נמיש נרטמן וטרומה ביד קוין הסקינן. סיליק נשבר ישראל ועשר כזה חיצה שואל זן. אוטוס שאינגם פרן קוין, דלוי מוצא מיט שלה לא מכן שני שואל זן עובדם. איזו המחלקס הראשון נמצאו מכם בכלל נשאו איזה ענף נוחי בגמר פרנקויין? או לא סמיין צזון דקויין כאן נשאו איזה, מלאבדם בלבוז, אבל לא בוז תן נשתור דו. זוהי דגימורי יוחי, אסירצה בטור ביד קויין אי מסייפה. דמי שתודות מפיר טויס, אי מויסו תוהירו.
אַז אַ חויז גמישט אין וויניגער ווי 100 חולן, אבער זיי טרומע טהיר, די מאכן לקוין. וואָרט קען נישט באט ליז אַלס אַפאַך פירן ווי טרומע, נאָ פון דאס פארקייפן פון קוין. אייב זיי רצער ביאַט קוין, וואס פסט די מאכן לקוין, דאָ קוין זאל אַלס עסן בקדוש אַ טרומע. אלו מאַ שטייט די מאכן טאַצ אַז ליקט דאָ מאר ישראל. אלו זאל גמור זיי רצער ביי ישראל שנופלו לא יבייס אבי מוי קוין אסקינען. מות שאינגם נתרום מפרן קוין, מכן שאני שואל זה על עובדם, יצטר דר קוין נגשתום, הוא נות גאית העניק לישראל, זה אין תוך תות חס גם את הישראל, הוא נות שגאית כזין, עודר העניק להם גיירשנט, הוא נצטר עודר ישראל תרום מבאמינן, ועשר כנוס נשתס, נר כנוס נור פקייף ומפה קוין, עובדם שתי, תומס אחר מויזגים משתנווי נגבון דתחול, תפר אלס פקייף ומפה קוין. פרק נגמור סיכן שאנס רצה בזה אויפם, וקוטו נסייפה, תימוך לקוין, חוץ מדמי אוי סוסו, אז למושל צריך המויסגים משתעשו תרומה עם 50 סו חול, אותו דו אין עם 50 סו, כן הפקף מפרן קוין, אבל נמם פונם גלט נופה 50, פדה אין עם 50 סו, כאן אני שתמיק עם גלט פעם, אבל אין סו דו יתרום מסיגי עוצם קוין. אי בסי רצח, אסי נופו להם בי סבי עם אוי קוין, איז אלץ גיר עצועם, כן עדי סו, איך את קריג מפדם גלט, ודף וספס חוץ מדמי אוי סוסו, אלו מאי, שימו זן אסי רצח תקה, אסי ליק נורבן, ישראל וסות מפריש גוון נתרומי. עובדם זאת מנהם, דאף נשדלג ניגן צו 50 חול, פקייף אספרן כופה קוין, אז עלו צלו פה 50, ונהנה, גיסטם. הוא מזאת, אז צריך נצח נשדוב שיש למטירין, דוס, ווס מי כן שואל זה עובדם. ופרפר שתית את המספלת הרניין, הונדות ואת הסיוע בוטל, יזבי זוקסטה, אז הקוינו מסיוע דוב שיש למטירין. אלו זו דגמור, הימי, חדזון. בי שלי מקוינו מויס מצווה ליצ'ולה עליין. זו המצווה צו שוין ענף הקוינו. משום דרב נוסן, נאמר רב נוסן, כל הנוידה כאילו בונו בומו ומקיימו כאילו מקטירו לא. ממילא, זוג דרניס כאילו השני של גבון, שיז אוי מתפדם. שיז אוי מת לישואל עלו, ואיס, אז דובו שיש להם עתירים. או בתרומה, מהי מצווה ליצ'ולה עלו? זו המצווה צו שוין ענף תרומה? זו המצווה צו מחון תרומה ומבליים מיני תרומה. ממילא אם בעל דרטה ואות נשפון זיך עליין, אז איבה הביצה שנולדה ביום תבס מוצי יום תבות תסמותו. הוא צריך נשתוק עם מצווה צומח נדה מטר פון שיילה. איסס יש כדובה שיש לו מתירין, דובה שיש לו מתירין נזנור עזר בסביבות אוטומטי שמותו ומסגית הריב הרבסה גביס הצייט. עודר אז דה מצווה צומח נדיזר וסימח תסמותו. או בדוז נורדו האפשור הוא סוסמח נדה, איסס ניש כי יש לו מתירין. זו גדרה מומגעת לעיל, אז אקדש איז דובה שיש למטירין, תעושה אקדש בדק הבייס, ואז בדק הבייס עוד שעושה תמיד עזר סוד חיפץ, ועושה זוי מתקל לבדיה. ומילא נשתוק עם קשוף רב ינאי. רב ינאי כזיין תקל גירכת, אז ידע מול גידולים, פונאיקה ועושה זו עושה, זה גידולים מוטר, וזה נבט ללכת דמיקר, דוס מודגעת בו, זה נמישת אז בקוינו מזנדרשט, ועל קוינו מוס, איז יש למטירין, אפילו באלף לא יבוטים. זוג דגמור את גופי ומדמן נפרדי קבלת עומר רבי יחנון, ליטרו בצולים שתיקנו, הוט מפריז'ן על התרומס ומייסס פונדי ליטרי וזורו. איצטר וקס נמנה גידולים, מיס אסרס לפי כולו, נף איבא מייסר אחד די ליטרי, ואת אומרת שני מולגי מייסות, כל שכן נמנה גידול נף המייסר. אז זה את רבי יחנון גזוקת. יוסיב רבי וקומה לא שמייטה, אז זוקתי ברבי יחנון זוורטו. עומר לרב חיסדף הרבן, מן צו יסלוך ולרבי יחנון רבוך. ורגית פולגן דיר מדרבי יחנון הרבן, צוי במייסר רכת דיליטרה. היתר שבוהן לאיכן הולך. אפילו מזוקת אז גידול היתן מבטל להם איקר פוניסר, דוסי זלס, ועל סידול הלמוש של איסר, סיגבוקס למסר גידול היתן. וישעשר אסטוס, אני שתוים להם טעם פנמיסה, וסיס בוטלדו, נעשה אחמר פונטו. או אפילו דריסה איזדו, או במפילתם נישט. או בגבי מייסר, מדף מייסר, לפי חשב מפילתה בסידודו. איזדי ליטרה, איז נישקין טבל. ועושה אופמאס דודו, עשה אחמר וידם טבל. איזדו זדף המייסר, דוזדף ניש מייסר. ועוספס דף וניבה מייסרכת, דרכי ליק, פונדי ליטרה, בשינה מולגי מייסות. או מר לי. עוד ראה בגאונפות פרף חיסדן, מי לא התנן דך בסור, ממש גילנט, אז היה עשור זכי נמישנה. ועושה מגילנט, אמן פרדי מישנה. בצולים פונדיזקס תיור, ועושה גבליב מימפל בדיזי בתיור, שיורדה להם קשומים, שמיטה, וצימחו סוצוגי ווקסין דיבלט לך. אם היו עולים שלהם שחוירים, אסיז נשדף כשוורצה מגירת, נור, אסיז טונקה לבלט לך, ואיס לסות אשטרקה יניקה, זוקטוס לסות יוניגה ומפון קרקה, ונשי שמיטה איזה סורין, עומד זה עדין פה פיירו שוויס. או יריקו בתומסי גרינה, איתה את שסיניש השטרק העניק, נוסי גבוקסו פונדם בוצל עליין, ודור בוצל לפון שישיס, איזמו תורין. איסקסט איך פרגע מחיש חוירין, עמי הסורין, לי מהתר שבהן לאיך הנולך. אין נכונה מזוד הענאי גידול לפון שמיטה, ונדוסי שמיטה, או בדריקה דאב בליים נישקין שמיטה.
איזה נכונה מרגי אס ניבלט לך, איסקניך נשמע פריד זה נכנס דסאי דשמיטי לי כסאי דשישיס, או ברשמיטה אותו חדין איכת, השוויס יסטויפס אסס דומר. המפקייפטוס גיט אוף די קדושה אוף די גילט. הפנכת זונס לא אוף גם קדושה אוף די גילט, נו, קלאפי דה מצווה סיצוגי ווקסן, ניש קלאפי דה מיקר. אומר לי, אתה מפחיז לגזוק מיס אברס על איקר קוטונה, אתו איספס קוטונה אסור, אתה כדגנצה אסור, אינו דרכי לבוצי צוגי ווקסן, שמיטה. פרק דגמורי יוחה, מה יוסר אבו נשים גם לילה מימה? לטעני עובדי מישנה שתית אמרייסה, המשם גם לילה לא אימר, וו זוקסטה אימו יאודין שלהם שחוירין אסורין, נאין? הגודל בחיובו סיגי ווקסן החיוב ונשמיטה וסיגי ווקסן שמיטה, אין חייב, איס חייב על ידי נפון שמיטה. הגודל בפתור סיגי ווקסן פאר שמיטה, פוטו. לא ידודו זוקס פשעתי נמישנה, תענה כמה איפה נמישנה נאמר חומר, יבוס קומת הזר דינגן? זוג דיגמורי נוח הנאמר, קום צח ניש דינגן, כולם הסניס נרא בנשים מגמליאל קוטון, אלא דיברה איסיקום נו מפארג' על הדתן איפה נמישנה, רב שם גמליאל אונדוס תמקת תקי מיית הצזוגן, אז אסור אם מיית תקי צזוגן, נו דרכי ליג וסיסגוד לגיבון תקי שמיטה. אובר פירטו איז דיגמורי, אז זכרורי, תקי מנשקן דרינגן הרייצו רב ירחונון פונדי מישנה, אבל די מישנה זוג תקה אז נור דרכי לי וזכי בוקסן שמיטה, נור דוסטקה אותה דינפון שמיטה, אבל לכרור אז אין דו הקשף רבי ירחונון. אז ואוס, השתי ידועה די גידולים, זה נשמע בבעת לדי מיקר, רבי ירחונון כדי גידולים זה בבעת לדי מיקר, דו שתית די ריקה בלייב תזה ודי גידולים בלייב מזה, דתר את סיז, ועד כאן לא ישם אסלי לרבו שם וגם ליאל, דו לא יקו תורח צמבעת זה, אז נשת שריק אין גזה, צגי בלי ממפל, נו סיגי צגי רגן טוב דם, וסי צוגי ווקסן. אבל ליחה די קו תורח, אז היא בני מייסה פה רבי ירחונון, ועושות גנום די ליטר בצולים, ולא תוזו יריה גבן די קרקע, מסבוטיל ברובה, אז יצטר יצוגי ווקסן גידולים, ועושדי גידולים, זיין אין חי בתרומס ומייסרה, זיין מבט לדם איקר, ונדריקה ותנוחה מולטבל צוזדפן איבר מייסר. איז למייסה דרן שטלצח, אז אירות הווגיש תלדיגנצה סוגי פניגמור אנדרש ואנדר ראשונים, אז נשתוקי שיין לגימורי, zu sedo bitl sin stocken bitl no der ikane kude von die schale von die schmoile schwaja mir gewen zu die gedune was wachs da aus von der ikara osser dicke o mecht da von osser oder ze allein gewachsen beheter na ze mutter um me mele ze me wartel do ze mir az nein a godel be khiuf khayev a godel be ptu pot ze mal die gedulim seinen nicht me wartel mi kase seine mutter der ikar bleibt osser sog der an zwei nekudes koidem kol valdo is eter ההתר ועוד נשבוטל. דו איזה היתר, זו לא די בצולים פון שישי, זה אין היתר. ההתר ועוד נשבוטל אין האיסר. מה שאין כאן האיסר ועוד בוט אין היתר. מום גירת הליטרה של בצולים פון איסר וסוצאים גזי את שמיניס. איז דו האיסר פון שוויז על בוטל ואין די גידולים המסך מרע. ונוח הנקודה, הדו אותוס אין גזי את אותו רגע בצוסאים זיין. ממילא ידעה סי בצו בוטל ואין. פריג די גמור וחולכת דקוטורה אך בוטל ברובה. פוטוגעת גלון פריאות ברי ליטרה מייסר טבל. האמת שאת גאה את הליטרה פה מייסרישן וסיסטבל מתוך שמאפן ופונם תרומס מייסר פרנקויין. דקוטור אך תורג מצווס איינזיין ופונדס פגום בגילרן דקוטונה. הסתומות אס איינגיזית שמיטה וסיווקסט אוף עובדם שמיטה ידוח פוטה פונטרומס ומייסרס. איז ואויסו ליטרה מאסר או לא במוקרי מאחר לפי חשבו. וסיצוגי ווקסין ספוטה וסגידולי שוויס. או בדי ליטרה דאפה מייסר עובדם תרומס מייסר. ונקן יש פונדם מלא מסימור אבדו איך את פוטר, מכן יש פונדם לפוטר על החייב, דף המאז'ה איפה נרגי צנדושט, פבוס, זול בוט ורנדי ליטרה צודי גידולי שוויס, אז מקום מלעדים פו גידולי שוויס, אז תראו אותה כגדוש השוויס, או בסיס פוטר, פנפרוש אסטרומסו מייסרס. אין תפה לגמורי, שיין לגבי מייסר דור מקרוש, שייתי פוסיק עשר תעשר, אסקולט ועזרח או בגוימו. ותיר עזר אינשה, איסור על עזר אינשה. נדרה לי מאז מרזה. בעצם שתי דו עשר תעשר הריבוי. הבישה הזו זה איסטיין, דף סטעי במה יסרח ודו סטיין גזית. או בשתי זרחו, שתי תניש זרע. קום תזוגן, הזרחו, ווסי זרחו, ווס נורמל זה פמנאי. נורמל אמן ג'י טיין, נשכין טבל, חול דיקה. ידו זו דו זה איסטיין, איז ווסי וקסט, אוף, סי וקסט דו גידולים, די גידולים, זיין אין דוח, חי בתרום מסו מייסרס, ור דריקה בוטלס זה, ומנף הסנוח המול איך די במייסון, דריקה ודו סטיין גזית. מה שאין כן איסורי זה אני מנשני ז'יריה. אלי תראה רטניש פונדה, מדוס עם הרמס תקה דזרחו, אז מרטניש פונדה איסורים, אבל תקה באיסורים, אז המיין ז'י טיין, האיסר די כזך, אז איבי טבל, אז איבי ליטרה מייסר וסיס טבל, איז דו זוג מרניש עדי גידולים וסיבה כשמיטה, ונדוס איז פוטו וטרומס ומייסר, אז מבטן למיקר, ונם איכת פאטר. עומר למייסר פונם פוסק המקור סי, אז גידולים וסיבה כשט, נוח איינזן, היתר, איסטקה, דגדולים זנן, מבטל דם, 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 איקר. מה שאין כמישב זה תנאי איסר דגדולים, זה ניש מבטל דם איסר.
ולמעשה דרן שטלצח, הדגנץ סוגי רב מנוח ודובר שאין זה הרי קולי. אז היא בצולים, ובצולים דיסר זכן, זה נם פוטו ותרומס ומייסס מידו הרייסי, נור מידה רבונו דן תרומס ומייסס, יביא כדן הפוסיק רד בדם. זוג דרן תקס נורה אסמכתה. נור, דר סבורץ ומחלק זה ניז, אז בישה הסמן ג'י זיתן, העת הביטאיסר, העת הביטאיסר זה הום זה הקריק צבי שזה זה מבט, למד גרד גרד נפנום בייז. אז אני צבי סורט מינים, צוח מסגר בדיין אופן צבייתם. מה שאין כן איסר מיטיסר, אז איבי באונס, ועדי ליטרה, ידורך האיסר, סיטבל, פה תשמע אפילו מתפונם תרומס מייסר, אונס, דודו גידולים, ועוס עוד אופן אגן סטיור דו סטבל, זווה את הריסר, עוד אופן שמיטה, ועוס עוד הדין פון שמיטה, שמיטה דרך תאיסר דיק הדין פון שמיטה. במילה איסר מיטיסר, סמין במינו, וסיבות נשבוטל. דרם פירטויז ועדיין אין דייתי, נוי חובה, צורך אני לאסס לירב בזה. גוף ממדמן פריות עומר ביחנינת תרסוי עומר הביאנאי. בוצל של תרומש שנוטוי, ורובו גידולו ודיקורס דו אונדת מול הזיפילין די גידולים, מוטר ידו בוצל אין ורתכת מוטס ואותוי סטרומה. לממרה די גידולי יתר מעלין אסו איסו, ואותנן גידולי תרומה תרומה חזל ומגויזר גבל המזייטה עם תרומה סיבה אקספונאי מדי גידולי זה נכת תרומה, היבו זוקטרה די גידולי זה נמוטה למבט ללכת דמיקו, אין תפה דגמור הרביאנה ירד בגידולין גידולין כומר, קאמרינן. האמת שתגנו ממנה בוצל של תרומה את הסיינגיזית. הוא עושה גיבוקס נעניים בוצל, דה נעניים בוצל ודוסיס גידולים עושה אוסטרנומי דרבונון, דוסטר איינגיזית פונדם וקס גידולי גידולים, גידולי גידולים חזל שנשגוי זה גיוון, ודוסיס מוטס מבט לכת דמיקו. פדי מורי באזיל, תגרום שגזוק את הבאנה, עושה אופן המישני, עונה מתנינה, גידולי גידולין חולין, אז פנשגוי זה גיוון, ועושיס חולין, סיסטבל, סנשקין תרומה. אין תפה דגמורי, אוקו מאשמלון, אפילו בדובו שאין זה הרי קולה, דמיש נרץ ולחם ודסו זה הרי קולה, דובו שאין זה הרי קולה, היא זכת, די גידולי גידולים זה נמוטו. פדימורה הזה, ציטה כמוטו, ואותנן הטבל גידולו ומוטורין בדובו שזה הרי קולה. טבל בשן אוגבה גמור למייסר, של הריבה מרוח בקרי, מוטור של שטסטר אפילו אכילס אריון און מייסר, בשנרי בגמר מלוכה, אי בוטו סיינגיזית וסיבקס גידולים מדי גידולים, זה פריש הזך, קוזמר מות שגימח אינם קינקרי, אידוס פוטה מטרומס ומייסס מדו יראיס ומגס אכילה סארי. או בדוס העל הבדובה שזה הרי קולי. הבדובה שאין זה הרי קולי, יזער עליה עם פונם וקסטה רויס גידולי גידולים אסורים צייס עם פונם ארי אפילו לפער מרוח, וסיבקסטה רויס פונם טבל ושנרי ברה מרוח. יזמר הדור בטבל כל שכם בתרומה, דו זין גידולי גידולים של תרומה, בדובה שאין זה הרי קולי, דו זין נוסו, יביא זוק תביאנה סימוטו, אין תפה דגמורה, הוא מדגן ודגיר ספנרן. אוסום דלוי רובו גידולין הליקורי. גידולי גידולים, משאז זה גידולי גידולים עוד נשת מרה ודי גידולים עליין. יזדן שמאל, כנס ישבוט לבר. אוכו דרובו גידולין הליקורי. הדור רטמם בדי, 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 בוצל של תרומה, הסיג ווקסן דוי גידולי גידולים, און דתמול הזה פיל וידם איקר ולוסיס גידולים עליין. יזבוט אז בוטל. הסידור און דתמול הזה פיל ואות אז בוטל. אז יבא למול תרומה ואות בוטל אין אונדות. אדרון הלוך הנוידו מן הירק, בזדו הזדעף נונטס.